אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. סרטון שלי, אני מלאה אנרגיות, השעה 10 בבוקר, אני אחרי הבישולים לשבת, היום יום שישי, יש חתונה של עמית, חברה ממש טובה שלי, והיום אני הולכת להראות לכם איך אני מתאפרת ומתרגלת איתכם לחתונה שלה. אז אם אתם רוצים לראות איך מתאפרים לפי שיטת מרים לאירוע צהריים, קליל, נעים, אז פשוט תמשיכו לצפות. אני הולכת להתחיל כמובן ממייקאפ, ואני אוהבת להשתמש במייקאפ שאני חורשת עליו ממש בשבועות האחרונים, וזה לא המייקאפים הרגילים שלי. אתם בטוח שמעתם על ה-Doubleware של אסתי לאודר, שאני אגיד לכם את האמת, היה יחסית כבד בשבילי לאור שלי, הגימור שלו היה מאוד מאוד עטור. אממה, אסתי לאודר הגדילו את סדרת ה-Doubleware שלהם והוציאו עכשיו את ה-Doubleware Nude, שהיא הרבה יותר כלילה והרבה יותר נעימה מבחינתי על האור שלי, אני הרבה יותר מתחברת לסדרה הזו. אם ב-Doubleware הרגיל הייתי פחות משתמשת למען האמת, המייקאפ החדש שלהם, ה-Doubleware Nude, שמגיע באמת על בסיס של מים, אני חורשת עליו, אני זנחתי את המייקאפים האחרים שלי ואני הולכת להשתמש בו גם עכשיו. צריך לשים כמות קטנה על הפנים, לא צריך יותר מזה אם רוצים כיסוי שהוא מלא, אבל הוא לא אטום יותר מדי. מלפות מקצועות מאוד אוהבות את ה-Doubleware, כי באמת יש לו כיסוי גבוה וטוב לקלות ולאירועים ודברים כאלה, אבל הן אוהבות אותו מאוד סיבה, והיא שיש המון המון גוונים ל-Doubleware. אז גם הסדרה החדשה, ה-Doubleware Nude, מגיעה בהרבה מאוד גוונים, ואני סוף סוף מצאתי גוון שהוא בול לצבע שלי. הרבה פעמים אני משתמשת או בגוון יותר כהה, ואז עושה הרבה הערות, או שאני משתמשת בגוון יותר בהיר, ואז אני עושה הרבה הצללות, אבל המון זמן לא היה לי מייקאפ שהיה בול בגוון שלי. בטח יעניין אתכם שהגוון שלי משתמשת בו זה 1N2, כאילו 1N2, 1N2, אוי זה מגניב, לא משנה. כיסוי שלו הוא מלא אבל לא אטום יותר מדי, אפשר לראות ממש ברק שיש לי על הפנים. עם ה-Doubleware הרגיל זה היה ממש גימור מתי כזה, בנות עם אור שמן מאוד מאוד אהבו אותו, אוהבות אותו, עדיין יש בנות שלא יחליפו את ה-Doubleware שלהם לעולם. אני הרבה יותר אוהבת מייקאפים עם גימורים חיים ובורקים, וזה בדיוק מה שהגרסה החדשה נותנת לי. מייקאפ הזה מגיע ב-17 גוונים, ככה שסיכוי מאוד מאוד גבוה שאתם תמצאו בדיוק את הגוון שלכם גם. הוא אמור להיות עמיד ל-24 שעות. עכשיו למה אני אומרת אמור להיות? אני לא יודעת, כי הוא באמת עמיד ל-24 שעות. אני הרבה פעמים מתאפרת בבוקר לפני שאני יוצאת לעבודה, ואז אני נטחנת בעבודה כמה שעות, וכשאני מגיעה הביתה עם מייקאפים רגילים, המייקאפים מתחילים לרדת לי בדרך כלל. אני כאילו מעטות הפעמים שהייתי חוזרת הביתה והמייקאפ היה נשאר ועדיין מסתיר את הפיצעונים או את מה שצריך להסתיר. בתקופה שאני משתמשת במייקאפ הזה, אני יכולה להגיד לכם שהוא סופר דופר עמיד מבחינת יום עבודה, לעומת מייקאפים קודמים. אם הייתי חוזרת הביתה קודם והמייקאפ לא היה נשאר, עם המייקאפ הזה אני חוזרת הביתה והכל עומד במקום. עדיין לא יצא לי לבחון אותו בשמש הקופחת, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. מה שאני כן יכולה להיות רגועה לגביו זה שהמייקאפ הזה מגיע עם 30 SPF להגנה מפני השמש, ככה שאם זה בגן או אם זה באולם, אני הולכת להיות מכוסה מכל הצדדים. אתם רואים נכון שאני שמה אותו גם על העיניים? כי תקשיבו, מאז שהתחלתי להשתמש בו, אני די זנחתי את הקונסילרים שלי. אני פשוט חוסכת לעצמי שלבים וזמן ושמה אותו גם באזורים האלה. הכיסוי שלו באמת גבוה והוא גם בגוון של האור שלי, אז הוא לגמרי מנטרל את הכהויות. ואני אשתמש בו גם כפריימר לצללית על הדרך. למרות שיש לי אור יבש, הוא ממש לא מייבש את האור שלי, הוא לא נכנס לי לכילופים ולקמטוטים, שזה הדבר שאני הכי שונאת במייקאפ. מאסתי לאודר אומרים שהמייקאפ הזה מתאים לכל סוגי האור והוא נבדק על ידי רופא האור. אני כן יכולה לראות איך זה עובד, כי הוא באמת מתאים לאור יבש כמו שלי, ומצד שני הוא לא שמנוני, אין בו בכלל שמן, אני משערת שיהיה גם טוב מאוד לאור שמן. הוא מורכב מנוזלים וג'לים ומבוסס על מינרלים, ככה שהגרסה שלו היא מאוד מאוד כלילה ונעימה על האור. אני ממש לא מרגישה אותו, הוא סופר דופר נעים לי במריחה. המחיר שלו זה 200 שקלים ל-30 מיליליטר, ואני בטוחה שאם אתם גם אוהבים גימור שיותר חי מאשר מט ורוצים מייקאפ עם כיסוי גבוה, אתם תאהבו אותו כמוני, ואני אישית מאוד מאוד מרוצה ממנו. אני אמשיך להשתמש בסרטון הזה במוצרים של אסתי לאודר שהגיעו אליי לאחרונה, ואני ממש ממש רוצה לנסות אותם כבר. יש כאן ברונזר מסדרת הברונז גולד של אסתי לאודר, שהוא נראה ככה והוא בגוון מדיום, ואני הולכת לחמם איתו את הפנים. כבר דיברנו על זה בסרטונים קודמים שאני ממש ממש אוהבת לחמם את הפנים בקיץ ולא ללכת על מראה של הערות והצללות יותר מדי חטובים, אלא ממש כמו נשיקת שמש. אז זה מה שאני הולכת לעשות, אני מתחילה מהאזור הזה שכן דורש את ההדגשה הכי גדולה, ואני הולכת לעשות את השלושים במצח ובלסת. היום אני בקטע של ללכת על המראה השזוף והבריא, כי אני הולכת ללבוש לבן, כאילו לא שמלה לבנה עמית, למרות שאחרי שאת רואה את זה תדעת שלא זאת שמלה לבנה, אבל לא משנה,
חלק עליון לבן, ואני חושבת שזה נראה ממש יפה עם איפור שזוף. אז גם לסומק אני הולכת להשתמש ב-320, שזה סומק של אסתי לאודר, שנראה ככה. הוא לא ורדרד, הוא יותר פיץ' לא חום, הייתי אומרת פיץ' יותר כהה, שמתאים למראה השזוף, שאני רוצה בעצם ליצור. וואי, הגוון שלו מהמם. וואי, הוא מושלם, הגוון 320 הזה, אני ממש ממש אוהבת. אם נגיד לכם את האמת, אני ונוב שוקלים גם לעשות חתונת שישי בצהריים, בחתונה של עמית היום די הולכת להכריע את הכף, האם אנחנו באמת הולכים לעשות את זה. אני לא זוכרת שהייתי אי פעם בחתונת שישי בצהריים, אבל זה משהו שנוב מאוד רוצה, וזה נתפס אצלי כמשהו מאוד קליל, שזה גם יותר הסגנון שלי. אז עמית, בלי לחץ, אבל החתונה שלך די תכריע את העניין. אני הולכת לשים צלליות, אבל לא באמת צלליות. אני רוצה לתת איזשהו דגש לשקע העין, אבל אני פחות מתחברת ממש לצלליות בצבעים כשזה חתונת שישי בצהריים. רוצה מראה מאוד מאוד טבעי. אז עם ממשת שטוחה אני הולכת לקחת קצת מהסומק ולשים אותו פשוט על כל גלגל העין. ככה גם הצלליות יתאחדו עם כל הגוון של הפנים וזה ייראה פשוט מראה מאוד מאוד אחיד ויפה. אני אגיד לכם את האמת, עדיין לא החלטתי לגמרי מה אני לובשת. יש לי כמה אופציות עם חלק עליון לבן, אבל אני ממש לא סגורה על זה. זה מאוד קשה לבחור בגדים לחתונת שישי בצהריים. זה קטע שזה הגוון שיוצא מהסומק. במבט ראשון כשהסתכלתי עליו, הייתי בטוחה שהוא יהיה הרבה הרבה יותר חום, ופתאום על העין הוא נראה ממש ממש ורדרד ועדין ושימרי, ווואו, איזה סומק יפה. ועם מברשת השטושים אני הולכת לקחת שוב את הברונז גולד, את הברונזר, לשים אותו על שקע העין. כמו שאתם רואים, אני שומרת על אחידות לגמרי בכל הפנים. מראה טבעי, מראה עדין, אבל מראה בכל זאת מאופר. אנחנו עדיין מדברים על אירוע, על חתונה. כמו תמיד, תפיחות בשליש החיצוני, ולטשטש את שקע העין. שמרתי את הברונזר. במאסקרה אני הולכת להשתמש בזו, איזה צבעים של אסתי לאודר פה הכל. היא נקראת סנטוס אינפינית, אני חושבת שככה אומרים, אני אכתוב לכם את זה למטה בתיבת המידע, את כל המוצרים שהשתמשתי בהם בסרטון הזה, במחירים כמובן. בואו נשים שתי שכבות של הדבר הזה. יואו, היא טובה! יאה! זה פעם ראשונה שאני משתמשת בה, ואני ממש אוהבת אותה. נמצאה יורשת למאסקרה הקבועה שלי. מערכת הכל. יו, אין דברים כמו כמה שאני מתרגשת לחתונה הזאת. בשכבה שנייה. וואי, אני ממש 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 אוהבת את המסקרה הזאת. ראיתם אותי עושה את הגבות שלי כבר טריליון אלפים פעם, אז אני הולכת לעשות אותה מחוץ למצלמה, כי גם ככה אני לא יכולה להתרכז תוך כדי, ואני חוזרת אליכם. ראיתם איזה קסם? חזרתי עם גבות. אני הולכת להשתמש עכשיו בשימר שהוא גם מסדרת הברונז גאוט. נראה לי שאומרים גאוט, כי אני יודעת שגאוט זה אלה, אז אני מקווה שאני מבטאת את זה נכון. זה בגוון 0-1, ואתם חייבים לראות את היופי הזה, אוקיי? מבחוץ זה חום, מבפנים זה כחול, ומה שיש בפנים זה זה. מעבר לזה שזה נראה כמו קופסת תכשיטים, ברגע שאני אפתח את זה אתם תשארו ככה. היי, מוכנים, מוכנים, מוכנים. בואו נעשה כולם ביחד. תקשיבו, זה השימר הכי יפה שאני ראיתי בחיים שלי. איזה שימר מושלם, בקיצוני אבל, נכון? אז אני הולכת לקחת מברשת מניפה מהדבר הוואו, וואו, וואו, אימא לב זורק פה שימריות לכל עבר, ולשים ממש בעדינות כאן, כי כמו שאתם יכולים לראות, יש לי את ההברקה הטבעית של המייקאפ. המייקאפ הוא בגימור מאוד מאוד מבריק, ככה שאני לא רוצה להעמיס יותר מדי, אבל אימא לב, תראו את זה, כאילו נגיעה סופר קטנה. וואו, השימר הזה פשוט מושלם, הדברים כאלה. לשפתון אתם בטוח זוכרים את החבילה הזאת שקיבלתי לפני כמה וכמה סרטונים, היא כבר איזה חודש ומשהו, חודשיים, שלושה, הרבה זמן. בתוכה יש מיליון אלפים שפתונים של אסתי לאודר מהקולקציה החדשה שלהם, אז נשאר לי לבחור רק גוון. גוון שאני לא יודעת עדיין מה אני הולכת ללבוש, אבל אני משערת שאני ארצה גוון מעט אדמדם קטנטם. אולי אני אלך על זה, האמת שהוא נראה מהמם. זה גוון 340, רגע, וואו, חזרתי. ובואו נשים אותו על השפתיים. כשאני יוצאת מהבית בשעות הבוקר סלש צהריים שעלול להיות חם, אני מעדיפה לא לשים ליקוויד ליפסטיק, אלא באמת שפתון לחות שייתן לי תחושה נעימה על השפתיים ולא יציק לי, ובזמן שאני מזיעה וחם לי והשפתון הזה, בגימור ממש ממש נעים, והצבע שלו מהמם, איזה יפה זה עם הלום. עכשיו הגיע הזמן לסדר את השיער שלי, להחליט מה אני לובשת ולצאת לחתונה ולראות האם המייקאפ, האיפור, הכל באמת ממשיך להיות כל כך נעים, אז בואו איתי. בסופו של דבר התוכניות השתנו ואני הלכתי אל שחור וסולידי, אבל השפתון עדיין מתאים לעניין והאיפור...
אבל האיפור, כפי שניתן להבחין, אני עדיין עם מייקאפ עליי, הוא עדיין מסתיר את מה שצריך להסתיר, אני סופר דובר מרוצה ממנו. כמובן שהשפתון ירד, כי מה שאתם מכירים אותי, אני אוכלת המון. מסקרה במקום, הצלליות במקום, אפילו הברונזר במקום, אבל המייקאפ כל כך קליל והיה חם, והזעתי בכל הגוף, אבל הפרצוף שלי נשאר עמיד ונראה טוב, ואני סופר ממליצה על המייקאפ הזה. תלחצו על התמונה שלי ותרשמו לערוץ אם נהנתם לצפות בסרטון הזה, תעשו לי לייק ותכתבו לי למטה בתגובות מה אתם חושבים, אני אוהבת אתכם המון המון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!